שניים תביאו, שלושה תביאו, ארבעה ילדים. תקבלו שיקונים עם כניסה ומטבח ושני חדרים קטנים. תביאו ארבעה, תביאו חמישה, תביאו שישה ילדים. תקבלו ענה וכבוד מקרובים, אתם אוהבים ילדים. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ולכם יש לשם זהב. שישה תביאו, שבעה תביאו, שמונה ילדים. זאת לא בדיחה, הארץ צריכה הרבה צעירים נחמדים. תביאו תריסר ולמה לא חי, תביאו 20 ילדים. אלוהים כבר ייתן, אז את גם כן מה שצריכים ילדים. אלוהים הוא גדול, קשה